שלום, שומעים? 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 ככה שומעים? שלום וברכה, בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים, ברוכים הנמצאים. האמת היא קצת איזושהי הבנה, אני באתי ללמד פה היום שיעור על גן העדן, אבל נדמה לי שאני רואה אותו מולי. מה צריך יותר? צומח לנו עץ באמצע האולם, אנשים באים ללמוד תורה, באמת, אנחנו נמצאים ממש בגן העדן, אבל בכל אופן אולי נצליח לחדש מספר מילים. מעשה הבריאה מופיע לנו פעמיים, פעם אחת ב-929 של אתמול ופעם שנייה ב-929 של היום, כלומר פעם אחת בפרק א', פעם אחת בפרק ב'. החוקרים מבית מדרשו של ולויזן ראו בזה שתי גרסאות של מעשה הבריאה, לטעמם גם של שני אלים אחרים עם שמות אחרים. גם בבית המדרש שלנו, בעיקר מתורתו של מורנו ורבנו הרב מרדכי ברויר זיכרונו לברכה, הייתה נטייה, גם הוא וגם אלה שאחריו ותלמידיו, לראות כאן שתי גרסאות למעשה הבריאה משתי נקודות שונות, רק כמובן לא אלים שונים, אלא בבחינת אחת דיבר אלוהים, שתיים זו שמעתי, כשתי גרסאות. אני לא אפרט על זה, אינני מסכים לזה, ובמתודות רבות של מורי ורבי הרב ברויר אני הולך בדרך אחרת, ואני מעדיף לראות שני סיפורים שונים ולא שתי גרסאות של אותו סיפור. ואני יכול לתת כמובן דוגמאות ממקומות שונים לדברים האלה, אבל אנחנו נסתפק בעשייה שלנו. ובכן, פרק א' הוא בריאת העולם. פרק שני, כותרתו, יצירת גן העדן. ובמושגים שלנו, אם נשתמש, נאמר, בלשון המשנה בפרקי אבות, אז היחס בין פרק א' לפרק ב' זה העולם הזה והעולם הבא. אין, אבל ברור שגן העדן לא מתואר כאיזשהו עולם הבא שנמצא אי שם באיזשהו מקום, אלא כדבר שמצוי כאן ועכשיו ובתוך העולם, אבל כחלק מן העולם, וזה לא כל העולם, ופרק ב' מתאר את יצירת גן העדן. נקודה עקרונית שאנחנו נדבר עליה בהמשך, ומבחינתי היא חשובה מאוד. אם אני אתן בתור דוגמה את תורת המספרים של המהר"ל, קצת שונה מתורת המספרים שלך, אני חושב, לא, פרופסור אלטשולר. ובכן, תורת המספרים של המהר"ל מדברת על המספר 7 כקדושה שקיימת בתוך הטבע, הוא גם מסביר את זה, והוא מסביר בתפארת ישראל וגם בנר מצווה, שהמספר 8 מבטא את מה שמעל הטבע. ולכן התורה נמדדת תמיד במספר 8, אם זה שמיני עצרת, אם זה מזמור קי"ט בתהילים, שהוא א' ב' כפול 8, וברית מילה מתארת איזשהו תיקון שהוא מעל הטבע. עדיין זה נשמע משהו בתורת מספרים מופשט מאוד. מדוע המספר 8? אז אצלו, בגלל ש8 זה 1 מעל 7. אבל שוב לדבריי, מה שאני רוצה לומר, העולם נברא לא ב7 ימים, אלא ב8 ימים. כלומר, 6 ימים הבריאה הרגילה, אחר כך שבת, וביום השמיני נוצר גן העדן. שוב, איך בדיוק היום הזה משתלב עם הימים האחרים? זאת שאלה אחרת, אבל אנחנו מדברים על סיפור אחר שהוא יצירת גן העדן. מה שאני רוצה לעשות בשיעור הזה, בשלב ראשון, המשאלה הצנועה שלי היא למנות 13 הבדלים בין העולם הזה לבין תיאור גן העדן, ואחר כך נראה מה אנחנו עושים עם ההבדלים האלה. כמובן, אני אמנה 13 הבדלים, זה יהיה כרוכל בשוק, ולכן אני אחלק את זה לפרקים. אני רוצה לחלק את השיעור מבחינה זאת בהבדלים ל4 פרקים. הפרק הראשון, כמובן בלי קשר למושגים פרק א' ופרק ב', אני מתייחס להבדל בין פרק א' ופרק ב', פרק הראשון אני מתכוון אצלנו. בפרק הראשון אני רוצה לעסוק בתכונות הגן ובתכולה שלו. תכונה ובתכולה של גן העדן. לעולם הגדול
כפי שמתואר לנו בפרק א', בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, לעולם אין גבולות. שוב, היום אנחנו יודעים קצת אסטרונומיה, אנחנו יודעים שמדובר על כדור, ולכדור הזה יש גבולות, אבל כמובן יש יקום שלם שאת הגבולות שלו, הגבולות שלו עוד לא נתגלו, אם יש בכלל. ואחד הספרים שאני, טוב, לא נדבר על ספרו של סטיבן הוקינג, יש הרבה מה לומר על זה, אבל בואו נגיד, העולם כפי שהוא, גם כפי שמתואר בפרשת בראשית, אין לו גבולות. אנחנו נאמר על זה עוד כמה דברים. לגן העדן יש גבולות. נאמר ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, יש לנו שם ארבעה נהרות, ארבעת הנהרות הם בעצם שניים שהם ארבעה, ממש כמו יציאות השבת, יש לנו שני נהרות מחוברים, כלומר שבסופו של דבר מתחברים שם בשעת אל ערב, והם הפרת והחידקל, נאמר בשם הנהר השלישי חידקל והנהר הרביעי הוא פרת, ויש לנו עוד שני נהרות, הפישון הגיחון, שעליהם יש לא מעט מחלוקות מים, אבל אני נוקט את השיטה הפשוטה, המקובלת, של פרופסור ויליאם פוקסוול אולברייט, עכשיו מחוקרי ארץ ישראל האמינים ביותר, שבפישון והגיחון הכוונה לשני הנילוסים, מה שאנחנו מכנים, הנילוס הכחול, שהוא המזרחי יותר, והנילוס הלבן, שיורד מהרי אתיופיה, שניהם יחד מתחברים למה שאנחנו קוראים סתם הנילוס, בלי צבע. נזכור מכל מקום שנהר מצרים צבעה והם כחול לבן, ודי לחכימה. אבל לעניין שלנו, שני נהרות שמבטאים את נהר מצרים, שני נהרות שבסופו של דבר באים לידי ביטוי בחיבור שלהם בפרט, ואם כן, גבולות גן העדן הם גבולות ארץ ישראל. קראנו היום בתורה, ראה, נתתי לפניכם את הארץ, בואו הורשו את הארץ אשר נשבע השם לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם, ושם נאמר, עד הנהר הגדול נהר פרת, ומנהר מצרים עד נהר פרת, גבולות שנזכרו כמובן בברית בין הבתרים, ביום ההוא קראת השם את אברהם מריד לאמור, לזרחה נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים ועד וכן, נער גדול נער פרט, ואם כן, גבולות גן העדן הם גבולות ארץ ישראל. כך יובהרו לנו מספר דברים עקרוניים דרך ההבדל הזה, וחשוב בו, ואתן דוגמה. יש סיפור, מספרים על המשכילים, סיפור שאני אוהב אותו, אני יודע, לא ידעו, רצו ללמוד פשוטו של מקרא, אבל היו רגילים מבית אבא ללמוד עם רשי, חומש רשי, מה, אפשר ללמוד חומש בלי רשי? אז החליטו שילמדו רשי אחד קטן באופן סמלי, ואז ימשיכו ללמוד את התורה כולה. אז קראו בראשית וקראו את תחילת רשי, אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה, סגרו את החומש והלכו הביתה. אבל לעניין שלנו, רש"י אומר שם דבר שנראה רחוק מאוד מפשוטו של מקרא. אומר רש"י, לא היה צריך להתחיל את התורה מבראשית, לפי, כן, אלא מהחודש הזה לכם, שהוא מצווה ראשונה שנצטוו ישראל. השקפה מעניינת של רש"י, שהתורה נועדה להיות רשימת מצוות. ומה טעם פתח בבראשית? משום כוח מעשה וגדלנו. שאם יאמרו אומות העולם ליסטים אתם, וכולנו מכירים את ההמשך. יש ברש"י הזה, אפשר לדון עליו שיעור שלם, זה לא הנושא שלנו, אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת. מה עניין פתיחת התורה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ למריבה על ארץ ישראל, למריבה על ארץ ישראל, כבודה במקום המונח. אבל צריך לזכור, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, סתם הארץ במקרא זאת ארץ ישראל. ראה נתתי לפניכם את הארץ, בואו הורשו את הארץ, כי הארץ אשר אתה בה שמה, ברית בין הבתרים. ביום ההוא קראת השם את אברהם ברית לאמור לזרעך נתתי את הארץ הזאת, יש ארץ כנען, אבל ארץ כנען היא ארץ די קטנה יחסית, היא נמצאת בין הירדן לבין הים, לא לגמרי זהה למדינת ישראל שלנו, קצת יותר צפונה, מתחילה בדרום מנחל צין, לא כוללת את רוב הנגב, אבל עולה וכוללת את רוב מדינת לבנון, ואולי אפילו את כולם. אבל זוהי ארץ כנען, הארץ בכל מקום,
זה מנהר פרת עד נהר מצרים. זוהי הארץ, לא נאמר ארץ ישראל, זה ביטוי מאוחר מאוד. זה לא ביטוי שקיים בתורה, הוא קיים בעיקר ביחזקאל הנביא, במקומות אחרים שמופיע ארץ ישראל, זה דווקא לא ארץ ישראל. אבל הארץ זאת ארץ ישראל. ולכן אומר המדרש, לדוד מזמור, להשם הארץ ומלואה, תבל ויושביבה, תבל זו ארץ ישראל שמתובלת מארצות הרבה. כלומר, ההבנה הפשוטה שהרשע של הפסוק להשם הארץ ומלואה, זאת ארץ ישראל. לשון אחרת, את הפסוק הראשון ניתן לקרוא בראשית ברא אלוהים, את השמיים ואת ארץ ישראל. אני תכף אוכיח שהפירוש הזה אכן יכול להיות. הרי לכאורה אתה מדבר על כל העולם. לא. שני הפסוקים הראשונים מופקעים מפרק א'. פרק א' בסדר בריאה מתחיל במילים ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. ולכן אנחנו יכולים גם לדבר על עולם בין 6,000 שנה, לפי חז"ל 12,000 שנה, כי 12,000 שנה, בגלל ששת הימים הראשונים היו כל אחד 1,000 שנה, פחות או יותר מקביל ליציאה מתקופת הקרח. שני הפסוקים הראשונים, אלה פסוקים שאני לא יודע מתי מתחילים, לפני 15 מיליארד שנה, 7 מיליארד שנה, 4 מיליארד שנה, אני לא דן עכשיו באפקט דופלר ולא בשום דבר אחר. אלה הם שני פסוקי פתיחה שמתפצלים לשני פרקים. פרק השני גם מתחיל. אלה תולדות השמיים והארץ והיברעם ביום עשות השם אלוהים ארץ ושמיים. בואו ננסה לראות את פסוק א' בפרק א' כפתיחה גם לפרק ב'. אמרו, מה זה פרק ב'? גן העדן. מה גבולות גן העדן? נהר מצרים ונהר פרת. כלומר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת ארץ ישראל. ואז למה פחד רואה שאם אמרו מות על המליסטים אתם? תתם, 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 כולנו מכירים. אתן אולי דוגמה למדרש אחר. והארץ, פסוק ב', והארץ אתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ריש לקיש פתר לה בארבע מלוכויות. תוהו זו בבל, מביא פסוק, בוהו זו פרס, חושך זו יוון שהחשיכה את עיני ישראל בגזירותיהם, תהום זו מלכות הרשעה, הכוונה רומית. מה, מאיפה זה? זה מתוך ההבנה שבהארץ זאת ארץ ישראל. אז מתי הייתה הארץ, ארץ ישראל, תוהו ובוהו וחושך על פני תהום? בימיהם של ארבע מלכויות ששלטו פה. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, רוחו של משיח וכו' וכו'. כלומר, שני הפסוקים הראשונים הם גם פתיחה לפרק ב', שפרק ב' מתאר לנו את ארץ ישראל, הוא לא קורא לה ארץ ישראל, הוא קורא לה גן העדן. אחר כך יבוא יחזקאל ויאמר לנו, הארץ, הלזו הנשמה, הייתה כגן עדן והערים. וכולי וכולי וכולי, כלומר קשר בין ארץ ישראל לבין גן העדן, קשר מאוד ברור, אבל כרגע דיברנו על הבדל אחד בין פרק א' לבין פרק ב', או בין גן העדן לבין העולם, לעולם אין גבולות, לגן העדן יש גבולות. הגבולות הן נהר מצרים מכאן, נהר פרת מכאן, אבל זה מופיע כארבעה נהרות שהן גבולותיה של ארץ ישראל. אני עובר לעניין נוסף, עדיין בפרק הראשון. ההבדל בין גן העדן לבין הבריאה כולה, כלומר בין פרק ב' לבין פרק א', לא הכל נכנס בגן העדן. אולי בגלל שהוא קטן יחסית, אבל אולי גם מסיבות אחרות. הבריאה כוללת לנו את הכל בכל מכל כל. גן העדן לא. בגן העדן אין שמש וירח. אני מזכיר את השמש ואת הירח, מה שנאמר לנו עוד מעט. אם במוסחו של הרב הצבאי של שכחתי מה, אם לא יבוא משיח, אם יבוא משיח, אז זה בטל מה שאני אומר עכשיו, אבל אם לא, אז קריאת התורה, כן, של תשעה באב, אז אנחנו מדברים, ופנטיסה עיניך השמיים וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, וכולי אשר חלק השם אלוהיך אותם לכל העמים תחת כל השמיים. מה איתנו? לא יהיה לך אור השמש לאור יומם, ולנגה הירח לא יהיה לך, כי השם יהיה לך לאור עולם בשלם ימי הלך, שהיה הוא סמך, עוד מעט הפטרה, בהפטרה השביעית של הנחמה. כלומר, בגן העדן כנראה שרה האור של היום הראשון, שהקדוש ברוך הוא גנז אותו לצדיקים, ולכן אין שם שמש וירח. שמש וירח, אנחנו יודעים שזה צרות. צרות עם עבודה זרה, צרות עם דברים אחרים, אין שמש וירח בגן העדן. אין בגן העדן ים, יש בו נהר, לא נהר,
נהר שמתפצל לארבע נהרות. כלומר, יש בו רק מים מתוקים. כשקהלת מתאר בצורה מתוסכלת מאוד את כל הנחלים הולכים אל הים והים איננו מלא, הוא בעצם מתאר איך הנהרות מלאי המים המתוקים זורמים, סליחה שאני אומר, לביוב. מים של ים, טוב, היום אנחנו מנסים עם התפלה, גם זה לא כל כך בדיוק מצליח, עם המגנזיום, אני לא נכנס כרגע לשאלות האלה, בעזרת השם יצליח, אבל מים של הים זה מים עובדים. קהלת אומר, ימי הנחלים הולכים לאבדון, בשביל מה? הוא גם מתאר כל המעלה האדם לפיו וגם הנפש לא תמלא. ממש כמו כל הנחלים הולכים על הים והים איננו מלא, כלומר האדם אוכל ואוכל, לאן זה הולך? לאבדון. אם כן, בגן העדן יש לנו רק נהרות, אין לנו ים. בגן העדן אין זרעים, יש רק עצים. כלומר, אין צורך בזיעת אפיך תאכל לחם. כיוון שאם יש עצים, אדם צריך לעובדה ושומרה, אבל הוא לא צריך להזיע כל שנה מחדש לחרוש את האדמה ולהתחיל ליצור יש מאין. העץ מצמיח מעצמו. בגן העדן נמצאים לא כל העצים, רק כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל. עץ נחמד למראה, אולי עץ שנותן איזה צל יפה וכדומה, אני יודע, עץ טוב למאכל. אגב, העץ טוב למאכל, מישהו פעם ניסה לאכול עץ? לא טעים. איך העץ טוב למאכל? כנראה בגן העדן, טעם העץ כטעם הפרי. מה שחז"ל דיברו על האידיאל בבריאה הראשונה שלא הצליח, ושבמקום עץ פרי, עושה פרי היה עץ, עושה פרי למינו, ולא זה, אבל בגן העדן העץ נחמד למראה וטוב למאכל. בגן העדן לא נמצא כל החיות. תנינים למשל אין, אבל יתר על כן, נראה שבגן העדן נמצאות רק החיות והבהמות המבויתות. שהרי נאמר, לא טוב היות האדם לבדו יעשה לו עזר כנגדו, ויצר השם אלוהים את כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים ויבא אל האדם. כלומר, רק חיות מתוארות שם, רק חיות ועופות שיכולות להיות עזר לאדם. בעלי חיים אחרים לא נכנסו לגן. היה איזה בעל חיים אחד שהתפלח מתחת הגדר. וכולנו יודעים מהו. ובאמת אין מקומו בגן העדן, כוונתי לנחש, לא ברור איך הוא הגיע לשם, אבל בדרך כלל אתה מדבר שם על מה שאנחנו קוראים על החיות המבויתות, כשאלה שמתארים את העולם בראשיתו, כשאנחנו עוסקים באנתרופולוגיה עתיקה מאוד, מדברים על תהליכים ארוכים מאוד שהיו. עד שהאדם בית את החיות שיכולים לעזור לו. זה בעצם כאן אצלנו בקוד היום השמיני של הבריאה. נתתי מספר דברים שלא קיימים בגן העדן. גן העדן כולל דברים אחרים. זה מה שיכולתי להגיד על תכונות גן העדן ועל תכולתו. אני עובר לפרק השני. פרק השני שלנו. פרק השני קצת יותר מורכב, קצת יותר מסובך, אבל חשוב ביותר. אני רוצה לדבר על האיש והאישה, ועל הקשר ביניהם. בפרק א' נאמר, ויברא אלוהים את האדם בצלמו בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה מאותם. שאלת צלם אלוהים, אנחנו נדבר יותר מורכב. אני יודע שמנקר אצל כולנו האיפכא מסתברא הזה, שלכאורה צלם אלוהים אולי יותר שייך לגן עדן, אולי היה צריך להפוך, אבל אנחנו נסביר את הדברים. כרגע אינני רוצה לעסוק בצלם אלוהים, אלא בזכר ונקבה ברא אותם. אנחנו מכירים את המדרש שעולה ממנו שהאיש והאישה נבראו כתאומים סיאמיים. היה צורך להפריד אותם. בפשטי המקראות, הייתי נוטה להסביר שהם באמת תאומים סיאמיים, אבל לא פיזית, ביולוגית, אלא הם תאומים סיאמיים במהותם, מבחינה זאת שעולם איננו יכול להתקיים בלי איש ובלי אישה. מכיוון שאנחנו צריכים להגיע לויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים פרו ורבו. קיום המין וההולדה דורש כמובן שיהיו איש ואישה. נחמד, אבל זה הכל. אין בזוגיות של פרק א'
מעבר ל"ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה" וכו'. כלומר, הזוגיות בין האיש לבין האישה מזכירה לנו מאוד את מה שקורה בפרשת נוח, שניים שניים באו אל נוח אל הדירה. כלומר, למה שניים שניים ולמה זוגות? כדי שפשוט יהיה המשך וקיום לבריאה. אנחנו מדברים על הצורך הביולוגי הבסיסי ביותר, המשך וקיום של המין. זה דבר שבשבילו באמת נבראו גבר ואישה. זו הסתכלות שמעמידה אצלנו נורה אדומה, ואפילו אדומה בוהקת. האומנם זוהי כל משמעות הזיווג? התשובה כן, בפרק א'. פרק ב' לא מדבר לך בכלל על פריאה ורבייה. הוא מדבר המון על, סליחה על המילה, הוא מדבר המון על רומנטיקה. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. האישה נועדה כעזר לאדם בגלל שהאדם קיבל הרבה מאוד משימות. היא צריכה להיות שותפה שלו, לעבוד יחד איתו, שניהם יחד מחיים את הגן ועושים את כל מה שהם עושים. הם שותפים בעבודה, שותפים בכל חייהם, הם פותחים שם עסק משותף. זאת לא פריאה ובנייה. אם אנחנו מסתכלים על ויאמר האדם, זאת הפעם, עצם מעצמי ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי לאיש לו כוחה זאת. מילה אחת שמופיעה כל כך הרבה פעמים, זה דבר שמביא השירה. כלומר, אדם ברגע שקם מתרדמתו, שר שיר. כלומר, היה פה כל מה שקשור לזוגיות, הייתי אומר, במבחן מגילת שיר השירים. האהבה, השותפות, ההליכה ביחד. שיר השירים באמת, כשמתאר את המפגש הנחשף, אז מתאר לנו, אפילו הייתי אומר דברים דומים, אין אפילו צורך לפתוח. אני אקרא בקצרה, אבל יש שם ממש תיאור של גן העדן, אז סתם, תמיד ניתן להגיד, זה בנמשל הקדוש ברוך הוא, אבל אני אסתכל, גם המשל אומר משהו. כן, גן נעול אחותי חלה, גל נעול מעיין חתום, שלחייך, פרדס, רימונים, עם פרי מגדים, כפרים עם נרדים, נרד וחרקום, קנה וקילמון, עם כל עצי לבונה, מור ועלות, עם כל ראשי בסמים, מעיין גנים, באר מים חיים, ונוזלים עם לבנון, זה הכל תאורי גן העדן. וכמובן, באתי לגני, אחותי חלה, כלומר, האהבה הרומנטית ולא הזוגיות, זה פשר הקשר בין איש לאישה בפרשת גן העדן, זה שונה לחלוטין מפרק א'. חשוב להדגיש, זה לא תוספת, זה משהו אחר. נאמר, אם אני לוקח את פרשת ייבום בתורה, כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם ובן אין לו, לא תהיה אשת המת החוצה לאישה, יבמה יבוא עליה, ולקחה לו לאישה ואימה, ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבימתו, וכולי וכולי, כולנו יודעים, חולצת לעלו מעל רגלו, יורקת בפניו, וככה יעשה, ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנער. אתה קורא את זה ואתה מתפלץ. אם לא יחפוץ האיש לקחת את זה איתו, רבותיי, היא לא מתאימה לי. אני בן 30, היא בת 54. לא משנה, אני בן 60, היא בת 22. היא לא מתאימה לי, לא באופי, לא בהליכות, לא בגובה, לא במשקל, בכלום. היא לא מתאימה לי, מה? כל אישה מתאימה לכל איש. היא מתאימה לאחי, לי לא. צריכים לירוק לו בפנים, לחלוץ את מעלו, להחלים אותו לפני כולם. תורה מתייחסת לזה כאל האיש אשר לא יבנה את בית קרי עשה, לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. דומה שהתורה לא מכירה בפרשה הזאת, וזאת לא הפרשה היחידה, היא לא מכירה בזוגיות הרומנטית של יעשה לו עזר כנגדו ושל ודבק באשתו. משמעות הזיווג בפרשה הזאת היא אחת ויחידה, ומה היא? הפריאה והרבייה והולדת הילדים והצורך להקים לאחיו שם. ואם אתה לא עושה את זה, זה בגלל שאתה לא רוצה להקים לאחיך השם. תזכרו את ער ועונן וידע עונן, כי לא יעזר, והיה עם בעל השטחים ושחית ארצה, לבלתי נתון זר על היחיב. הייבום הראשון המוכר לנו.
הדיבור, בעצם. ברור שהיה צריך לחלוץ את נעלו של עולל בעל רגלו ולראות בפניו, הקדוש ברוך הוא כבר המית אותו. אבל אנחנו רואים פרשיות שלמות יש לנו, שמשמעות הזיווג היא פריאה ורבייה. שניים, שניים באו אל נוח אל התיבה. קידושי אישה, כסף, גמר, כיחה, כיחה, משדה אפוא. מה העניין אישה אצל שדה? מה ההיגיון מעבר למילים טכניות? יש קשר בין אישה לבין שדה. הנה פסוק בקהלת. בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידיך, כי אינך יודע איזה אישה, זה עוזב עם שני כיחה טובים. אדם בבוקר זורע את הזרע, כמובן בשדה. בערב איפה הוא זורע את הזרע? באישה. אדם זורע שני זרעים, אחד בשדה, אחד באישה, ואתה צריך לצפות שכאן יגדל צבח ושכאן יגדל אדם. כלומר, האישה היא בעצם שדה, שם נובט הזרע ומשם הוא יוצא ועולה וצומח. אז משמעות, קניין כסף הקידושין כמו שאברהם קנה שדה, זוג שנועד לפגיעה ובין. כשאנחנו רואים את קניין כסף באישה בפרשה הסמוכה אליה, זה כבר נראה שונה, זה כבר הרבה יותר קרוב אלינו. איך אליעזר לוקח את רבקה? עם זהב בקע משקלו, שני צמידים על ידיה, עשרה זהב משקלם, מה שמקביל לטבעת. נותן לה תכשיט מזהב. זה קידושין שבאים להביא אהבה, זה קידושין שמביאים דבר אחר. אני חושב שהיום, אני נוטה לומר שאדם לא יכול לקדש אישה בכסף. יקדש אותה בכסף, מחר זה נכנס לארנק המשותף של המשפחה. מה זה איתה? קדש אותה בטבעת, זה יישאר שלה. יהיה בזה ביטוי למשהו. אני כמובן מקפיד לשאול חתן אם אני מקדש אותה, אם הוא קנה את זה בכסף שלו. לא בכרטיס אשראי, כלומר לא אכפת לי בכרטיס אשראי, אבל בתנאי שזה כבר נפרע. לא באיזה צ'ק שעוד לא נפרע, שזה יהיה כסף שלו ושהוא כנראה טבעת ושהטבעת תהיה רק שלה. כלומר, קידושין כמו אצל יצחק ורבקה, כמובן קידושין על ידי שליח. זה ביטוי לצד הרומנטי, כמובן, שבין האיש והאישה. אנחנו יכולים להביא לזה, לשני הצדדים האלה, דוגמאות נוספות. אני אקרא, לא רשמתי לכם במקומות, משום מה, אבל משנה שכולם אני חושב יודעים בעל פה, אני קורא את המשנה האחרונה במסכת גיטין, פרק ט' משנה י', בית שמאי אומרים, לא יגרש אדם את אשתו, אלא אם כן מצא בדבר ערווה. ובית הלל אומרים, אפילו יקדיח את תבשילו. רבי עקיבא אומר, אפילו מצא אחרת מה הימים. עושה רושם, וזה לא רק מכאן, מהרבה מאוד דברים. מבחינת בית שמאי חתונה, היא מה שקוראים אצלנו חתונה קתולית. להבדיל. יהיה אפשר גם שתי אישה. אם בת הזוג שלך נועדה שאתה תוליד ממנה ילדים, כל עוד אתה יכול להוליד ממנה ילדים, זה. אישה לא יכולה ללדת ילדים, אז אחרי 10 שנים מגרשים אותה, לוקחים אישה אחר. אישה, התפקיד היחיד, להביא את הדור הבא לעולם. כלומר, רק בשני תנאים מותר לגרש אישה. אם מצב הדבר הרבה, כמובן, ברור לחלוטין, והדבר השני, אם היא לא, יולדת ילדים. ותלה לא אומרים, אפילו יקדיח את תפשילו. כלומר, יש לי אישה עוד תפקידים, היא צריכה, בואו לא נדבר דווקא, צריכה לבשל. צריכה שהחיים הזוגיים יהיו ביחד. לדעת רבי עקיבא אפילו יותר מזה. צריכה להיות יפה מעיניו. ובואו נגיד, יש היגיון גדול מאוד בדברים של רבי עקיבא. אם רבי עקיבא לא יגיד, אפילו מצא אחרת נאה ממנה, אז את הנאה ממנה, היא תהיה בן זוג שלו, אבל במחשכים. יותר טוב שיעשו את זה בגלוי ועם גט וכמו שצריך. אבל זאת זוגיות אחרת. אם אני לוקח במסכת שבת, גם כן ברייתא המפורסמת, המקור שלה זה בספרה, בתורת כהנים, הדווה בנידתה. זקנים הראשונים, זקנים הראשונים זה זקני בית שמאי. זקנים הראשונים אמרו שלא תכחול ולא תפקוס ולא תתקשט בבגדי צבעונים. כלומר, אישה נידה צריכה ללכת גם זנוחה ומסמורטטת וכו' וכו' וכו'. עד שבא רבי עקיבא ולימד, אם כן אתה מגנה אותה על בעלה ונמצא בעלה מגרשה, אלא מה אתה ללמוד למה והדבר בנידתה, בשיעור ביום רביעי. נדבר בזה בעזרת השם. אבל, אני אומר, השאלה מה משמעות הזיווג
האם כמו פרק א' או כמו פרק ב', תמיד אנחנו נגיד ביחד. אבל אנחנו רואים פה את שני הדברים האלה, האם משמעות הזיווג היא רק כמו שניים שניים באו אל נוח אל התיבה, כלומר זיווג כדי שיוולדו ילדים, או זיווג זה שלא עזר כנגדו, ודבק באשתו, זאת הפעם עצם מעצמה ובשר מבשרי לזאת עיקרי אישה כפי שלו כוחזות, אדם ששם רוקד בחתונה שלו, מה שנקרא מצוותנץ לפני הקלה ושר שיר. זאת אם כן, נקודה אחת שקשורה לאיש ולאישה, עדיין אנחנו באותו פרק, ואני רוצה ללכת לדבר הבא. למרות האהבה הגדולה המתוארת בין האיש לאישה בגן העדן, אני רואה ביניהם הבדל גדול מאוד. הבדל גדול וקריטי בין מעמדו של האיש למעמדה של האישה. יש פה ספרדי שנסע אשכנזיה או אשכנזי שנסע ספרדיה. יש פה משהו לא תואם בין השניים במקורם ובהולדתם. האדם, חשוב להדגיש, נברא מחוץ לגן. הוא נברא מחוץ לגן. ואז נאמר, ויקח אדוני אלוהים את האדם, ויניחהו בגן העדן לעובדה ולשומרה. הסברתי אתמול לתלמיד, אתה רואה את המקום שאני יושב? אני יושב בישיבה במה שנקרא במזרח, צפון, אצלנו זה בצפון, לא חשוב. יש לי כיסא די נוח, יש לי שולחן, יש לי חיבור למחשב, אני יושב שם במקום שנעים לי בו מאוד, יש לי אפילו חדר המשרד שלי. ברור לחלוטין לי ולכולם. ברגע שאני אסיים את תפקידי, או ברגע שאני אמעל את תפקידי, אני מחזיר את הכיסא, אני מחזיר את השולחן, אני מחזיר את החדר, והולך הביתה. אני נמצא שם במסגרת עבודתי ולצורך עבודתי. אדם איננו אזרח בגן העדן. הוא פרילנסר, הוא עובד חוץ. שבא לגן לעובדה ולשומרה, ויקח השם אלוהים את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. האישה נוצרה בגן. כשאדם היה בגן, השם הפיל עליו תרדמה והוא ישן, שם נוצרה האישה, האישה, גן העדן זה נופי הולדתה. זה המקום שלה. אני אקח דוגמה, אני מאוד לא אוהב את הדוגמה הזאת, תאר לעצמי שיש עוד כמה אנשים שלא אוהבים את הדוגמה הזאת, אבל היא נכונה. יגיע ויצליח להתפלח לארץ הזאת איזה אריתראי, אני לא יודע מאיפה. בסדר, יעבוד כאן, זה, יתחיל לעבור עבירות ולעשות כל מיני דברים, יעלו אותו על מטוס וישלחו אותו לכל הרוחות. והיה אם הוא יוליד כאן בן, והבן נולד כאן, הבן הזה יכול לעשות מה שהוא רוצה. לרקוד על הראש לכולנו, יוכלו לעשות לו כל מיני דברים, אי אפשר יהיה לגרש אותו מן הארץ, זאת המולדת שלו, הוא כאן. ההבדל הזה בין האיש לאישה, שהאישה היא אזרחית בגן עדן, ואדם הוא רק איזשהו עובד שבא מבחוץ, זה בא לידי ביטוי גם בחטא. לא ייפלא. שמי שחטא הייתה האישה, והיא אחר כך גררה חמה את בעלה. לאדם הראשון היה ברור, אני אמצא פה כדי לעשות את העבודה, ברגע שאני מועל, מעיפים אותי החוץ, זה היה בדם שלו, זה היה פשוט. מחר אני חס וחלילה, מעל בכספים של הישיבה, אני צריך לפנות את הכיסא שלי, את השולחן שלי, את כל הדברים האחרים, וללכת, אין לי מה לחפש. אדם לא היה מעלה על דעתו לבעול בצו. האישה, זה שלי, זה שלי, זה הבית שלי. אלה הם נופי ילדותי, אני מכאן. מנקודת מבטי, מי שגורש מגן עדן זה רק אדם, ולא חווה.
בואו נגיד במושגים משפטיים, אני משתמש כמובן בלשון במרכאות, במושגים משפטיים, הקדוש ברוך הוא לא יכול לגרש את האישה מן הגן, ואם הוא היה מגרש אותה מן הגן, היא הייתה יכולה להגיש בגץ. והרי יש מישהו שהוא מעל הקדוש ברוך הוא, כמו שאתם יודעים. כן. בגץ לא היה מאשר את זה. אלה נופי ילדותה. שם היא נולדה. זה המקום שלה. אי אפשר לשלוח אותו למקום אחר. חווה, כמובן, הלכה אחרי בעלה. כן, הוא הלך. יכול לקיים באדם אחר כך את ההפתעה שקראנו, זה אתה, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, יצא אחריו, כדי להיות איתו. לאידך גיסא. בואו נשווה את זה לנבואה של נתן הנביא, למלך דוד. כשנתן הנביא מבשר למלך דוד שהקדוש ברוך הוא בוחר בו כמלך לנצח, זה לא היה קודם. שאול נבחר למלך, ברגע שעשה דברים לא מתאימים, אז נאמר לו, ביקש השם לא איש כל לבו, וקרא השם את ממלכות ישראל מעליך. גם דוד היה על סף להיבעט החוצה כמה פעמים. אבל נתן אומר לדוד שכשיוולד לו בן, וזה קשור שם בבניין המקדש, סוגיה בפני עצמה, שהוא זוכה במלכות נצח. והוא אומר לו על בנו, אני אהיה לו לאב, והוא יהיה לי לבן. מה המשמעות? שאין דין ואין דיין? אשר באהבתו והוכחתי בשבט אנשים ובנגעי בני אדם, וחסדי לא יסור ממנו כאשר עשיות עמים שלו. כלומר, משל למה הדבר הזה? נאמר שהבן שלי מגיע הביתה ומביא יחד איתו חבר, ושניהם משתוללים והופכים את הבית ושוברים כל דבר, ואז אני מגיע הביתה. אני לא אעשה שום דבר לחבר, אבל אני אראה לו את הדלת ואני אגיד תודה רבה, היה נעים, עכשיו תחזור הביתה. לבן, אני כמובן אעשה את מה שאני צריך לעשות, ואני לא אגיד בכל מה אני אעשה, לא חשוב כרגע. אבל, והוכחתי בשבט אנשים, הוא בניגי בני אדם, הוא יקבל כמה פליקים על מה שהוא עשה. אבל הוא יישאר בבית, אני לא אגרש אותו מהבית. אדם הראשון נענש בגירוש, חווה נענשה בייסורים. הרבה הרבה, צפונך והרונך, בעצם תלדיבנים, היא לא גורשה, היא נענשה בייסורים. כיוון שהיא עברה, שוב אני נותן פה את הצד הזה, שבין האיש והאישה, ולפי דרכנו למדנו כאן דבר חשוב, שאולי שונה ממה שאנחנו רגילים לחשוב. ברוך אתה, אמונה אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אדם הראשון הגיע לגן עדן, ברוכים הבאים. הוא לא הגיע לשם כדי לנוח, כמו שאנחנו חושבים, הוא הגיע לשם כדי לעבוד. ויקח השם אלוהים את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. כולנו מדמיינים לנו את גן עדן, שנגיע אליו בעזרת השם כולנו בעוד 120 שנה. כן, זה בית אבות מהודר לפנסיונרים שיושבים תחת בצל של העץ וזורם הנהר והם אוכלים פירות טובים. בית אבות. מאוד נחמד, יש היום בתי אבות ברמה גבוהה. ככה אנחנו מתארים לעצמנו את מה שיקרה בעוד 120 שנה בשום פנים אופן. לגן עדן מגיעים כדי לעבוד, שיהיה ברור. חז"ל אומרים, תלמידי חכמים, אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שהם אמרו, ילכו מחיל אל חיל. לעבוד זה גם לעבוד בכיף. יש פה אנשים, אני משוכנע, שאוהבים את העבודה שלהם. אני עכשיו עובד, תדעו לכם, מה שאני עושה עכשיו, מה שאני עושה עכשיו זה העבודה שלי. עובד בכיף. מה, יכול להיות כיף יותר גדול מזה, לעבוד פה לפני הקהל הקדוש שלי. אם אני אדמיין את זה, מקום שאני מאוד אוהב, חדר כושר, מה אני עושה בחדר כושר? פחות או יותר את מה שעשיתי בטירונות. אבל בטירונות, עמד שם איזה שמל וצרח עליי והשפיל אותי, והייתי צריך לעשות את כל הדברים האלה. בחדר כושר אני מזיע לא פחות. אתם יודעים כמה אני משלם על זה? לא כדאי לכם לדעת. עובדים ומתאמצים, בכיף. גם לעבוד ולהתאמץ, זה יכול להיות כיף. בגן העדן ודאי העבודה, אבל יש עבודה קשה, יש משימות.
אדם לא יוצא שם לפנסיה. וזה כמובן חלק ממה שאמרנו על התפקיד של האדם בדבר הזה. וכמובן הנקודה האחרונה עדיין בפרק הזה, בפרק השני, שהאדם איננו רק מקבל סביל של ברכה ומזון כמו בפרק א'. פרק א' נאמרו לאדם שני דברים. הנה נתתי, ויאמר אלוהים, הנה נתתי לה, קודם כל, ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו, מלאו את הארץ וכבשו. זה נאמר כברכה, לא כמזימה, והנה נתתי לכם את כל עץ. אשר בו פרי עץ זורע, זרע, וכולי, ולכם יהיה לאוכל. אדם קיבל אוכל וברכה, זה הכל. האדם שבגן העדן קיבל משימות. זה ההבדל היסודי בין שני הפרקים האלה. אם אנחנו מקבלים רק ברכה ורק מזון, או שאנחנו מקבלים משימות ואחריות, אדם שותף על כל המשמעות לאחריות גם על הרע בעולם, והוא לקח על עצמו את האחריות לרע בעולם, באכילה שלו מעץ הדעת טוב ורע. וכאן, בשותפות שלו בגן, שורש החטא של ויהייתם כאלוהים. כשאדם הוא רק אוכל ורק מקבל ברכות, הוא אף פעם לא יהיה כמו אלוהים. ברגע שהוא מתבקש לקחת אחריות לעובדה ולשומרה, אז פתאום, אז בעצם מה ההבדל ביני לבין אלוהים? השאלות מתחילות לעלות. אוי ואבוי כשיכולות, זה באמת קרה אוי ואבוי. אבל השאלה יכולה לעלות. סיימנו שני פרקים בהבדלים בין גן העדן לבין, לבין פרק א', אני עובר לפרק השלישי. מבחינת 13 דברים שאמרנו, סיימנו שישה. בסדר. אני כאן רוצה לדבר על הדבר הפרדוקסלי שהצגתי אותו כבר מקודם. בכל התודעה שלנו, של העולם הזה מול גן העדן, היה מתבקש שדווקא האדם שבגן העדן יתואר כנוצר בצלם אלוהים. ואילו האדם הפשוט, שהיה האחרון בבריאה ושנוצר באותו יום יחד עם החיות והבהמות, שאולי אם להשמיט צלם אלוהים, נשמיט אותו דווקא מפרק א' ונשים אותו בפרק ב'. והנה מה שאנחנו מוצאים בתורה, זה בדיוק כמו שאני אוהב שהתורה כתובה. כלומר, באיפכא מסתברא. וצלם אלוהים מתקשר דווקא לפרק א' ולא לפרק ב'. ומבחינה זאת אין לי מנוס מלומר את המשפט הבא, תנשמו עמוק. צלם אלוהים זה לא בדיוק הדרגה שאותה אני מחפש. ואני אסביר את עצמי. זוהי לא הדרגה האידיאלית, ואני קצת אסביר את עצמי בדבר הזה. מהי משמעות צלם אלוהים? במקרה אתמול, דיברת על זה בגניבה, ככה בחטף בשתי דקות, ואני אסביר את זה עכשיו קצת יותר. דיברת על זה בישיבה שהייתה עם כבוד נשיא המדינה, ואני אסביר קצת יותר את מה שאני רואה במילים בצלם אלוהים. שוב, הקדוש ברוך הוא אין לו דמות הגוף ואינו גוף, ואם כן, מה שייך להיות בצלמו של הקדוש ברוך הוא? בכל מקום, אנחנו רוצים, אנחנו רואים אדם, גם כשאנחנו מסתכלים פה אחד על השני, וכשאתם רואים אותי, אתם טועים, אתם לא רואים אותי. אתם רואים חלק קטן מאוד ממני, אתם רואים בערך 10% ממני. כל השאר אתם רואים את החולצה שלי ואת המכנסיים שלי ואת הכיפה שלי ואת המשקפיים שלי. אתם לא רואים אותי. אם אני אתפשט אתם תראו אותי. אבל אני לא אתפשט. אבל לעניין שלנו אנחנו יכולים להתייחס במושג צלם גם ללבוש. הקדוש ברוך הוא אין לו דמות הגוף ואינו גוף, אבל הוא לובש משהו. אתמול דיברתי על שני פירושים בעניין הזה, אני רוצה להתייחס כרגע רק לאחד מהם. הקדוש ברוך הוא מתלבש במה שאנחנו קוראים, אני משתמש בו בלשון הקבלה, הקדוש ברוך הוא מתלבש במידותיו. אנחנו עוד נגיד בסליחות, יום לפני ערב יום הכיפורים,
תתעזר בחנינותיך ותתעטף בצדקותיך, ותתלבש בחסידותיך ותבוא לבניך, מידת טובך ואינוותנותיך. הקדוש ברוך הוא מתלבש במידותיו, הם עליו כמו בגד, כמו אזור וכולי. מידותיו הם לבושו, והקדוש ברוך הוא בחר את מידותיו, חסד, גבורה, תפארת וכולי. שאלה גדולה, שמן הסתם עולה אצלנו בשיפוט שלנו בין טוב לרע, שעושה רושם שגם בלי שלמדנו אותו בשום מקום, הוא טבעי. כמו תינוק ברגע שנולד, יודע שכשהוא רוצה לאכול הוא צריך להתחיל להפעיל את הפה שלו ולא את האוזן שלו. איפשהו ברור לו מלידתו שהוא אוכל בפה, שהוא צריך למצוץ. כמובן, אני מתכוון כשהוא ינק את החלב, מאיפה זה ברור לו? לא יודע. אנחנו נולדנו עם הבחנה בסיסית בין טוב לרע, יכולים להיות ויכוחים כאלה או אחרים, אם צריכים לראות במפריחה עפיפונים או לא צריכים לראות במפריחה עפיפונים. יש לפעמים לאנשים מצפון שונה מכאן ומכאן, אני לא מדבר, אבל בדברים הבסיסיים. האדם נולד עם הדרכה בין טוב לרע, הדרכה פנימית. צלם אלוהים לעניות דעתי הוא המצפון. המצפון הוא צלם אלוהים. האדם הוא הנברא היחיד בעל מצפון. לכל בעלי החיים יש רק כוח וחוש הישרדות. כשאריה מזנק על תרפו, כשלוויה מזנקת על איזה זברה וקורעת את בשרה ואוכלת אותו בשיניים שלו, היא לא מרגישה שום דבר לא נכון. זה האוכל שלה, זה מה שהיא צריכה לאכול. היא לא מרגישה שום דבר לא בסדר, יש לה רק כוח הישרדות, הצורך לחיות, שום דבר אחר. לאדם יש גם שיפוט בין טוב לרע שנובע ממידותיו של הקדוש ברוך הוא, זה צלם אלוהים שלו. הלבוש של הקדוש ברוך הוא נכנס בתוכו פנימה, ומה שמדריך אותו מעבר לכוח הישרדות זה גם המצפון. הוא יודע להבחין בין טוב לרע, ולכן שופך דם האדם, באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם, ופה נתתי לפירוש, מה זה בצלם אלוהים עשה את האדם? את הרוצח. הרוצח נברא בצלם אלוהים, ולכן הוא חייב לקבל אחריות על מעשיו, הוא חייב לדעת שזה שהוא שפך דמים זה מעשה נורא והיום, ושהוא חייב לקבל עליו את העונש. צלם אלוהים, כאמור הוא המצפון, והוא נותן לנו את המצוות הבסיסיות. אני לא רוצה להיכנס עכשיו לוויכוחים, אני גם יכול לענות לכל מיני שאלות שיעלו פה, אבל אני מציע שלא נעשה את זה כרגע. זה, הדבר הזה עכשיו זה המצפון שלי, רק שתדעו. כן, אז אני לא יכול לענות על כל שאלה, כאן נמצא כרגע המצפון שלי. והאדם, איפה עמדנו? התחלתי להגיד את זה משפט, שכחתי מה? מה? לא, טוב, דיברנו שם על צלם אלוהים. כן, סליחה, התכוונתי, שבע מצוות בני נוח ביסודן. אני יודע שאתם תגידו לי שיש יוצא מן הכלל פה, יוצא מן הכלל שם. אני חושב שזה נכון גם לגבי עבודה זרה וגם לגבי גידוף שם השם. אני לא נכנס לזה, אבל ודאי המצוות כולן. שבע מצוות בני נוח, אם זה גילוי עריות, שפיכות דמים, גזל, עבר מן החי. אלה דברים שקשורים למצפון, לעובדה שאדם נברא בצלם אלוהים, ועל בסיס צלם אלוהים שבו הוא נצטווה בשבע מצוות. אני עוזב את האדם המצפוני היקר שלנו שנברא בצלם אלוהים, ואני רוצה לעבור לאדם אחר. שנברא, שנוצר, עפר מן האדמה. תיאור הפוך לחלוטין. פרק ב', ויצר השם אלוהים את האדם, עפר מן האדמה. ההיפוך הגמור של מה שאנחנו יכולים להגיד על צלם. נכון, הוא נפח באבד נשפט חיים. אבל האדם עצמו הוא עפר מן האדמה. מה אם כן ידריך אותו? מה יש לו במקום מצפון? מה יש בפרק ב' שאין בפרק א'? ויצב השם אלוהים על האדם.
יש לנו מצוות. מופיע מצווה אחת, על פי חז"ל, כמובן, היה שם מתן תורה שלם, ואני מעריך גם שהיו מצוות נוספות שנאמרו לו, האדם מקבל את מצוותיו מפי הקדוש ברוך הוא. ולא מתוך ידיעת הטוב והרע שמחזירה אותנו אל המצפון, ולעץ את הטובה, אלא מקבל את המצוות ישירות מן הקדוש ברוך הוא. זה כמובן תופעה אחרת. זה מקביל למתן תורה בהר סיני, שכולל לנו גם מצוות כמו לא תרצח, לא תנאף, לא תנאף, לא תגנוב. דווקא האדם, בדרגה הבסיסית יותר, הוא האדם שנברא בצלם אלוהים, שבע מצוות בני נוח, בכך נצטוו כל באי עולם. לדעת הרמב״ם, באי עולם נצטוו בשבע מצוות בני נוח במעמד הר סיני. דעת הרמב״ם, מעמד הר סיני היה לכל העולם, ולא רק לנו. ובני נוח נצטוו בו בשבע מצוות בני נוח. עוד 606 מצוות כלולות בויצב השם אלוהים על האדם. אני מתכוון בגדול. זה עולם אחר. זה עולם שיש בו נבואה. זה עולם שבו הקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם, מנחה אותו בדרך מפורטת מה עליו לעשות כל דבר, ושאדם מתנהל מכוח שיח בינו לבין הקדוש ברוך הוא. כמו שנאמר בגן העדן, וישמעו את כל השם אלוהים מתהלך בגן לרוח היום. הפסוק הזה ישוב לנו כמובן בברכה בפרשת בחוקותיי, והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוהים ואתם תהיו לי לעם. השם מתהלך בתוכנו. זה עולם אחר. מה הן המצוות? האם הן תולדה של מצפון בצלם אלוהים? או המצוות הם חלק מן השיח שאנחנו מנהלים באופן מתמיד עם הקדוש ברוך הוא. זה המפתח, לא היחיד. אני אין לי כוח, לא הבאתי פה עוד 20 כרכים של ש"ס וילנה ועוד כמה כרכים של ירושלמי, אבל בואו נסתפק בזה. משמעות הדבר הזה בכריכה הירוקה לטעמי, זה השיח המתמיד שאנחנו מנהלים עם הקדוש ברוך הוא. כמובן לא רק הדיבור, גם העשייה. המצוות הם השיח שאנחנו מנהלים עם הקדוש ברוך הוא. אדם שנברא בצלם אלוהים יכול להגיד לקדוש ברוך הוא שלום ולא להתראות. הקדוש ברוך הוא לא צריך להופיע. אדם נברא בצלם אלוהים. בפרק ב' שום דבר לא הולך. זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. אולי אדם לא מצא עזר כנגדו, לא טוב להיות האדם לבדו. הקדוש ברוך הוא נמצא שם כל הזמן ומתקן את כל השגיאות שלו כביכול. ברא את האדם, אבל זה לא מספיק, הוא צריך לעשות לו עזר, אז הוא ברא את החיות, אבל זה לא התאים לו, אז הוא ברא לו את האישה. כלומר, כל הזמן הקדוש ברוך הוא נמצא, מתנהל שיח מתמיד. בין יושב ראש מועצת המנהלים לבין המנכ״ל. יושב ראש מועצת המנהלים זה כמובן הקדוש ברוך הוא. הוא בעל הבית בגן, הוא היוצר, המנכ״ל הוא האדם, הוא ואשתו, שנמצאים שם לעובדה ולשומרה. והם מנהלים ביניהם שיח מתמיד. זה שונה לגמרי מעניין צלם אלוהים. וממצפון ומכל התפיסה שמאוד מאוד התפתחה מאז קאנט ועד היום, כן, של איזשהו עולם פנימי של האדם, ושהאדם הוא הריבון ויש לו כלים כדי ליצור את העולם הטוב והנכון וכו' וכו'. אנחנו לא גלמים שרק מקבלים מהקדוש ברוך הוא פקודות ומבצעים אותם כמו טירונים בשלשות. הכל מתנהל, ולכן חשוב לדעת שיש לא רק תורה שבכתב אלא גם תורה שבעל פה. הכל מתנהל דרך שיח בין הקדוש ברוך הוא לבינינו. שוב, לא שיח בגובה העיניים, חס וחלילה. ברור מי למעלה ומי פחות, אבל התורה שבכתב והתורה שבעל פה הם ניהול שיחה בינינו כל הזמן. אלה משמעות המצוות, זה משמעות לימוד תורה, זה משמעות הספר הזה. שיח שמתנהל בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. שיאו של השיח הזה הוא כמובן הנבואה. כאן טוען ריאל את ההבדל הדרגאי בין עם ישראל לבין עמים אחרים, שבעם ישראל יש נבואה.
יש שיח מתמיד עם הקדוש ברוך הוא, ולא רק איזושהי מערכת הנחיות בסיסית של צלם אלוהים. יכולנו להרחיב, אבל המצפון שלי נמצא כאן. מה עוד יש לנו בגן? נובע ממה שאמרנו עד עכשיו. יש בגן שם השם. הוא לא מופיע רק כאלוהים, כלומר כשליט, כגיבור ובעל כוח. הוא מופיע לנו בשמו הפרטי, בשם הוויה, בשם י' כ' ו' כ'. זוהי המשמעות של ניהול שיח. אתה מדבר איתי? יש נשים היום שמקפידות להגיד על בן הזוג שלהם לא בעלי אלא אישי, כדי גם לקיים מצד אחד את התורות החדשות לבקרים, וגם כדי לקיים את הנבואה בהושע, והיה ביום ההוא תקראי לי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי. אני לא אוהב את המילה אישי, ואני גם לא חושב שזוהי המשמעות של מה שנאמר בהושע. אני מבין שכן, זוגתי שתחיה, שנמצאת פה איתנו, לא קוראת לי אף פעם אישי. איך היא קוראת לי? היא קוראת לי יעקב. זה משמעות אישי, לקרוא למישהו בשמו. היא לא קוראת לי בעלי, כן, שרה אמרה ואדוני זקן. אשתי, תגיד, בעזרת השם בעוד כמה שנים, ויעקב זקן. לא עוד כמה שנים, בעוד. אבל לקרוא לקדוש ברוך הוא בשמו, לא לקרוא לו בתאורה. אנחנו נגיד, אדוני הנשיא, אבל אשתו קוראת לו רובי. ככה זוהי הקריאה בשם השם שנמצאת לנו בפרק הגן העדן, בפרק ב', ושוב אמרנו, הוא מתהלך בגן לרוח היום, כמו שנאמר, והתהלכתי בתוככם. ובמקביל האדם קורא שמות לכל הבריאה. רק שכחתי, באיזה יום אנחנו נמצאים של הבריאה? מה? ביום השמיני, או ביום השמיני הוא קורא שמות, כמו אצלנו. שמתי אנחנו קוראים את השם? ביום השני, ביום השמיני כמובן, בעברית מילה. זהו היום השמיני שאחרי שבעת הימים. זהו יום ברית מילה. זה שמיני עצרת. שבעה ימים אנחנו יושבים מחוץ לבית, לזכור איך אבותינו הלכו במדבר. ביום השמיני אנחנו נכנסים פנימה. ויקח השם אלוהים את האדם ויניחו בגן עדן, מכניס אותו פנימה, ממש כמו שקרה בשבעת ימי המילואים, שיושבים פתח אוהל מועד, וביום השמיני למילואים נכנסים פנימה. ביום השמיני אדם נכנס לגן העדן. שם הוא מתהלך עם הקדוש ברוך הוא. זה היום השמיני. שוב, אני רוצה לעבור כאן להבדל עקרוני שדורש לעצמו סדרת שיעורים, קורס, אבל להבדלים בין השקפתו של הרמב״ם להשקפתו של רבי יהודה הלוי בספר כוזרי על האדם ועל עם ישראל ועל ארץ ישראל. בפרק א' הייתי אומר שנברא האדם בצלם אלוהים מכוח בחירת השם, כמו אצל ריהל. בלי לשאול את האדם, בלי שום מאמץ מצידו. הוא נברא בצלם אלוהים. הקדוש ברוך הוא בוחר את העם. הוא החליט שהוא בוחר את בני בניהם של אברהם, יצחק ויעקב. זוהי בחירה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא בעסק. הקדוש ברוך הוא בחר אותו. בפרק ב', אדם נוצר, כמו הרמב״ם, עפר מן האדמה, והוא צריך להתחיל לעבוד ולעבוד קשה. אני שואל על הדבר כל כך בסיסי אצלנו, שורש האמונה בהשם. בריאל זה פשוט מאוד, למה אנחנו מאמינים בהשם? הקדוש ברוך הוא התגלה עלינו ביציאת מצרים, במעמד הר סיני, וכל מה שנותר לנו זה רק להעביר את המסורת ואת החוויה הזאת. אבל מה מקור האמונה? הקדוש ברוך הוא הגיש לנו אותה בצלחת, בכפית, לתוך הפה. התגלה עלינו. ביציאת מצרים, במעמד הר סיני. ברמב"ם מקור האמונה זה עבודה קשה מאוד של האדם. שנוצר עפר מן האדמה להתבונן בבריאה, להקיש, לעשות קשים כאלה והגיונות כאלה, עד שיגיע למסקנה
שלא יעלה על הדעת שום דבר אחר מאשר יסוד היסודות ועמוד החוכמות, שיש שם בורא מצוי שהוא ברא את כל העולם. עבודה קשה מאוד של האדם. האדם שהכריח חטא, לדעת הרמב״ם, אדם שהכריח חטא גורש מכאן על ידינו, יצטרך להתחיל להוכיח את עצמו מחדש. להתחיל את כל העבודה. מאלף, ולהמשיך, להמשיך, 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 להמשיך. למשל, להסיר שברח מבית הסוהר, אחרי שכבר היו לו כל מיני פריבילגיות וחופשות, צריך להתחיל עכשיו את כל הדרך מחדש, להוכיח את עצמו עד שהוא הגיע לחופשה הראשונה, כמובן, אם תפסו אותו, אני מדבר. ריהל ממשיך את דרך הבחירה של הקדוש ברוך הוא, ואומר, מה שקרה אחרי היציאה מגן העדן, אז יש גרעין, ויש פרי, ויש קיצור, כאלה שנבחרים יותר, כאלה שנבחרים פחות. יש עוד הבדלים. אני אדלג עליהם. בגלל הזמן, ובגלל שאני רוצה להגיע לפרק הבא. הפרק הבא בגן העדן, והפרק האחרון, פרק הרביעי, דילגתי על כמה דברים בפרק השלישי, אבל נעבור לפרק הרביעי, והוא חשוב ביותר. ראינו את הקשרים מבחינת הגבולות בין גן העדן לבין ארץ ישראל. שני נהרות מצפון מזרח, שני נהרות מדרום מערב. בהיבטים אחרים ומקובלים יותר במקרא, גן העדן מבטא לא את ארץ ישראל, ראינו גם את הפסוקים ביחזקאל. הארץ הלזו הנשמה הייתה כגן עדן, וכל התיאורים שמסביב, ארץ ישראל היא גן עדן. אתם יודעים מה? זה מאוד מתאים לנביא שגר בחוץ לארץ, שגר בתל אביב. כן, הנביא מתל אביב, אשר עליה כבר. להגיד, ארץ ישראל היא גן עדן. רוב הנביאים חיו בארץ ישראל. אולי מהסיבה הזאת, אולי מסיבות אחרות. גן העדן מבחינתם, הדבר הדומה שאותו אנחנו יכולים למשש כגן העדן, היה בית המקדש. הדברים האלה רמוזים גם בפרשה עצמה. ואם ניקח את הפסוקים, ויגרש את האדם, וישכן, המילה וישכן צריכה לרמוז לנו משהו, מקדם לגן עדן את הכרובים ואת להט החרב המתהפכת, לשמור את דרך עץ החיים, מהנחה שעץ החיים, זוהי התורה, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. הרי המושג הזה של שני כרובים ששומרים על עץ החיים, מאיפה מוכר לנו? מהכפורת שמכסה על הארון. ואם יש שם מילה כמו וישכן, זה מדבר בעד עצמו. אם יש שם בדולח, שם הבדולח ואבן השוהם. אם יש שם בדולח, זה אולי מזכיר לנו שבקודש הקודשים, מלבד עץ החיים, יש גם צנצנת מן, שמה תיאורו? והמן כזרע גד לבן הוא, ואינו כעין הבדולח. אבן השוהם מוכרת לנו מן האפוד של הכהן הגדול, אבל נפתח אולי פרק שאומר את הדברים יותר מכל, נראה גם פרקים אחרים. מעניין, גם הפרק הזה ביחזקאל. נפתח ביחזקאל כ"ח. רק נתרשם. אין לנו ברירה בגלל הזמן הקצר, ורק נתרשם ממה שקורה שם. דווקא הנבואה, נבואת עמים על צור, אבל בואו נתרשם בלי להסביר. פרק כ"ח ביחזקאל. ויהי דבר אדוני אליי לאמור. בן אדם, אמור לנגיד צור. כה אמר אדוני אלוהים, יען גבל ליבך, ותאמר אל אני, מושב אלוהים ישבתי בלב ימים, ואתה אדם ולא אל, ותיתן ליבך כלב אלוהים, הנה חכם אתה מדניאל, כל סתום לא עממוך, בחוכמתך ובתבונתך עשית לך חיל, ואתה זהב הכסף באוצרותיך, ברוב חוכמתך, ברכולתך, הרבית חיליך, ויגבל ללבבך בחיליך. אדם שמרגיש שהוא חכם מאוד, שהוא חכם כמו אלוהים, ושהוא יכול להחליף את אלוהים, מזכיר לכם משהו. זה הסיפור בגן, שנהייתם כאלוהים ידי טוב ורע. והוא ממשיך, אני מדלג, לפסוק י' א'.
ויהי דבר אדוני אליי לאמור, בן אדם שק עיניים מלך צור ואמרת לו, כה אמר אדוני אלוהים, אתה חותם תוכנית מלא חוכמה וכפיל יופי, בעדן גן אלוהים היית. כל אבן יקרה משוכתך, אודם, פתדה ויהלום, תרשיש, שוהם ויושבי, ספיר, נופך וברכת וזהב. מלאכת טופך ומקווך, רבך ברמי ברכה קוננו. אגב, אם מישהו חיפש את המקור של המילה ברכת, מניר ברכת, מהראובן ברכת, במקום ברקת, אז הנה, חזקל, והתורה כתוב ברקת, כן? ועודם פיתה וברקת, כאן כתוב ברכת. אבל לענייננו שלנו, הוא מתחיל מעדן גן אלוהים הייתה, וממשיך לנו עם האבנים שנמצאות בבגדו של הכהן הגדול, אבני הכושן. עד כרוב ממשך השוחח, הכרובים שוחחים בכנפיהם על הכפורת. ונתתיך בהר קודש אלוהים היית בתוך אבני אש התהלכת, אני יכול להמשיך. דומני שבזמן המצומצם שיש לנו, די אם נאמר, הפרק הזה מדבר על עדן גן אלוהים ועל מושגי מקדש באותם מונחים. כלומר, המקדש הוא המשכו של גן העדן. הדבר הזה עולה בעוד פרק ביחזקאל, פרק יותר ידוע, פרק ממזיין. פרק ממזיין ביחזקאל, וישיבני אל פתח הבית, והנה מים יוצאים מתחת מפתן הבית קדימה, כפני המים קדימה, והמים יורדים מתחת כתף הבית הימנית, מנגב למזבח. מי שבודק על סנטימטרים, המים יוצאים מהים של שלמה. כן? כלומר, מהמקום ששם זה נמצא, אבל הם יוצאים מן המקדש. המים האלה הולכים לאורך נחל קדרון, מחיים אותו, ואני לא אקרא את כל הדברים, ורק נאמר בסוף, ועל הנחל יעלה על שפתו, מזה ומזה כל עץ מאכל, לא ייבול עליהו ולא יתום פריו לחודשיו יבקר, כי מימיו מן המקדש הם היוצאים, והיה פריו למאכל ועליהו לתרופה. מי החיים שיוצאים מגן העדן, או מבית המקדש, מחיים את ים המוות, במקרה שלנו ים המלח, ואת סדום ועמורה. העץ שמתואר פה, אני חושב, די מוכר. כל עץ מאכל לא ייבול עליהו ולא ייבול ולא יתום פריו, לא יכול שלא להזכיר את העץ הזה שמופיע עוד פעמיים. פעם אחת בתחילת תהילים. אשרי האיש, כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יגיע יום ולילה, והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן ביתו ועליהו לא ייבול בכל אשר יעשה יצליח. כלומר, לומד התורה, התורה היא עץ החיים. והוא הנדבה לעץ החיים. ופעם אחרת, בירמיהו, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, היה השם יבטחו, והיה כעץ שתול על מים ועל יובל ישלח שורשיו, כן, והיה עליהו רענן ושנת בצורת לא ידאג ולא ימיש מעשות פרי. האיש הבוטח בהשם מזכיר לנו את צנצנת המן, את הביטחון שהשם הוא הנותן את הפרנסה מיום ליום. והנה העץ הזה, הצומח המחיה את ים המוות וממילא אולי גם תחיית המתים, הכל יוצא מן המקדש. העץ הזה הוא העץ של גן העדן. הווה אומר, גן העדן הוא איזשהו ביטוי של המקדש. כשבדרך כמובן יש לנו תחנות ביניים. ואם אנחנו לוקחים את המדרש המאוד מאוד ידוע, מופיע לפניכם במקורות, נתתי מעט מאוד מקורות, והביאה יצחק האוהל השרה אמו, כמובן את רבקה, דיברנו עליה בהתחלה כשדיברנו על הזיווג, דווקא דרך נתינת טבעת או נזם, צמידים. והביאה יצחק האוהל השרה אמו כל הימים, שהייתה שרה קיימת, היה ענן קשור על האוהל. כיוון שמתה פסק אותו ענן, כיוון שבא רבקה חזר אותו ענן, נקרא בקצרה, כל זמן שהייתה שרה קיימת, ברכה משולחת בישה. באה רבקה, חזרה אותה ברכה, כל זמן ששרה קיימת, דלתות הבית פתוחות לברכה, כל זמן ששרה קיימת, נר דלוק מליל שבת ליל שבת, כיוון שבאת רבקה, חזר אותו הנר. אי אפשר שלא לראות באוהל של שרה ורבקה את בית המקדש. הנר כמובן מבטא את המנורה, מולו ברכה מצויה בעיסה, שולחן לחם הפנים. ענן קשור על האוהל, זה מזבח הקטורת, כן? שמעלה את הענן, כלומר אוהלן של אמותינו הקדושות הוא ההיכל. אני מעריך שאוהלם של אבותינו מקביל לקודש הקודשים, ובסך הכל יש לנו מקדש או גן עדן שמתנייד בעולם,
ועובר עד שמגיע למקומו בסופו של דבר בהר המוריה. כיוון שנותרה לי עוד רבע דקה, אז אני אעמוד על משהו מוזר שנאמר במסכת ערובים, מופיע לפניכם במקורות. גן עדן, אמר ריש לקיש, בארץ ישראל הוא בית שאן פתחו. כלומר, משום מה גן עדן באחת האגדות עוזב את ירושלים והולך לעמק בית שאן, או כמו שהוא נקרא היום עמק המעיינות. חיפשו שם, אז למה לא עמק גן העדן? מה עניין עמק בית שאן, וזה בחצי מילה, לגן העדן? אני לא יודע, אבל צריכים ללכת למקור הבא. המקור הבא עוסק בחמי טבריה. ואחי כאמרי לרבנן לרבי יושיע מעשה את אנשי טבריה דת תולדות חמאו, היה שם העבירו סילון מים, אנחנו מכירים את חמי טבריה מאיפה הם חיים. אומר לה, אמר לה, הוא ההוא תולדות ההוא דחלפי הפיתחה דגיינו. מהי המשמעות שעמק כנרות הוא הגיהנום ובית שאן הוא גן העדן? אתה עומד באותו מקום ואתה מצפה על שניהם. שעמק כנרות הוא הגיהנום זה בגלל כל הרי הגעש הקיימים בסביבה. תנסו לראות איזה מפתחים לשאול ששם בוערת אש, תופת, איומה. בשאול זה, שם בדיוק תיאורי גיהנום כך נראים, כמו התופת האיומה שנמצאת מתחת לפני האדמה, שמדי פעם מזכירה לנו את קיומה, כמו שהיה בימים האחרונים, והודו להשם כי טוב, לא קרה שם שום דבר רע. איפשהו חיפשו גן עדן מקביל סביב העניין הזה, ניתן לדבר הרבה, אבל כבר רומזים לי שנגמר הזמן, עד שיהיה לכם כל טוב.